וישמע משה לכל חותנו, ויעש כל אשר אמר. ויבחר משה אנשי חיל מכל ישראל, ויתן אותם ראשים על העם, שרי אלפים, שרי מאות, שרי חמישים ושרי עשרות. ושפטו את העם בכל עת את הדבר הקשה, יביאון אל משה, וכל הדבר הקטון ישפוטו הם. וישלח משה את חותנו, וילך לו אל ארצו.